טוב, פרנדס, תקדים. די! לא, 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 תעלה, תעלה לי. לך לשם, לך לשם. אלוהים. די, כל ילד מוביל אותי. מה אכפת לי שזה ניתן? יובל! אחי אריאל היה ככה לתפוס אותי. אח יובל. אסף, איפה הוא? די, איך תתחבא איתם אימרי, די. די, אימרי. אני אלך. בסדר. בוא לפה, בואו לפה. לפה רציף. רגע, צריך לחכות. בסדר, צריך לחכות. זה לא. אפילו את התחת. פרנדס שם, תום פה. תוחשים אותם, אחי, בוא נבוא. כן, שתינו. ששם המסכים. אחי, מורגים אותם.